הטכנאית הייתה עמומה. היא אמרה לי, זה לא יכול להיות. נבנתה לך עצם, תוצאה השתפרה מאוד. היי, אני אורלי צרפתי. אני אהיה בקרוב בת 60. אני עובדת כרכזת רכש באוניברסיטת תל אביב, רכש חול. לפני כמה שנים ליוויתי את אימא שלי לבדיקת צפיפות עצם. והמזכירה הציעה לי להיכנס ולעשות גם בדיקה, למרות שלא הייתי בגיל. והיא אמרה, בואי תבדקי מה המצב, זה תמיד טוב. בבדיקה ראו שצפיפות העצם באגן הייתה מינוס 2, והציעו לי להמשיך ולהיות במעקב אחרי שנה וחצי. אחרי שקיבלתי את התוצאה, התייעצתי עם יוסי מהמורפיקל. הוא הציע לי לקחת 4 כדורים, ומסתבר שזה עובד. אחרי שנה וחצי הגעתי לבדיקה. הטכנאית הייתה די עמומה, הראתה את הבדיקה הקודמת שלי. ובבדיקה הזאת התוצאה הראתה מינוס 1.7 באגן, וזה באמת מראה שנבנתה עצם ממינוס 2, זה השתפר למינוס 1.7. מה שרואים בדרך כלל, גם הטכנאית וגם הרופאה אמרו, שתמיד רואים את ההידרדרות לקראת הגיל השלישי ולא שיפור. ופה באמת השינוי היה מדהים והיא הייתה מאוד מופתעת. אני מספרת את הסיפור שלי בכל הזדמנות, אם זה בבית מרקחת או בסופר פארם, שעצרתי שתי נשים והם החליפו את הסידן שהיה להם ביד בסידן האמורפי. וגם חברות וחברות בעבודה, חברות בבית, אני, למי שאני יכולה, אני מספרת על השינוי שזה גרם. וזהו, הייתי רוצה לעזור לעוד נשים לנסות, ואני מקווה שגם אצלם התוצאות ישתפרו.